היי חברים, כמובן מרכז תחביב הספורט, תיסני חולון. אנחנו פה עם הסלאג' של טראקסס. בוא נפתח, נראה מה יש בחבילה, זה רכב חדש. יאללה, אני עוד לא ראיתי אותו בכלל. בוא נראה מה יש לנו. איזה כיף! באמת כיף, אותו חדש. פעם ראשונה שאני נוסעי, פעם ראשונה שאני נוגע באוטו, זה פעם ראשונה שאני רואה את הרכב. יואו, אתה רואה, אמרתי לך, זה כתום זוהר. זה כתום זוהר, כי על הקרטון, אפשר לראות כאן, כנראה מצלמה, זה הצבעים, זה נראה כתום רגיל, יש לנו כחולה, כתומה, אדומה כחולה, כתומה, ירוקה. קיצור, הכתום, יש פה משהו שאני לא מכיר. חבר'ה, אין פה קליפס. קליפס לחופה. רגע. גדול, תכף נמצא את הקליפס, יש פה איזה משהו למטה. רגע, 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 שנייה, תפנים, איזה קטעים, יש פה איזה משהו, הנה קליק, ראיתם? בואו, תנסה להתקרב לראות את זה, פה, יש פה כמו קליפס כזה, פה חסים אותו, פה חסים, פה חסים, טק, יוצא. יאללה, בואו נראה איך זה יוצא מפה, זה בטח בהחלקה, לא, בהרמה, וקדימה. החלקה קדימה, לא אחורה, כמו בדרך כלל, אתם רואים את הלשונית? בדרך כלל רוב החופות זה נכנס מפה, מחליקים לפה, זה הפוך. אנחנו נשים אותו ככה, אנחנו נחליק אותו אחורה וניתן פה קליק. ושנייה, קשה להתרגל לזה. שני הקליפסים האלה שדיברנו קודם. פה. יאללה, בואו נראה שם. יואו! תסתכל מה זה. תראו איזה שסי. שסי מתכת. וואו, יש פה תומך חורקי, איזה יופי. הוא לא עגול אפילו. איזה מגניב. טוב, יש לנו פה מאוורר בבקר, אין מאוורר במנוע, אבל יש פה איזשהו חבק קיבוע, שהוא מין סוג של צלע קירור. סרבו יושב במנח מוזר, 2275, לא בצבע כחול. זה נראה, האוטו הרכב הזה נראה כאילו טראקסס אמרו בואו נעשה שינויים, בואו נשנה את כל מה שעשינו עד היום, נעשה הכל אחרת. הקופסה של המקלט שונה, הסרבו יושב שוני, הכל נראה שונה, זה כאילו חוץ מהבולמים שאני מכיר פה במכון של טראקסס, הכל פה נראה שונה. המנוע נראה מנוע של הירבו, הבקר של הירבו, שישה תאים. שמע, מוזר לי, מגניב, כיף, אבל אני לא יודע איך לאכול את זה כי אני לא רגיל לזה, אני רגיל, זה לא הטראקסס שאני מכיר, יעשו פה איזה קפיצה, איזה שינוי, אולי זה יבשר על הבאות. אולי מהיום הם ישנו פה איזושהי גישה, אבל פשוט מוזר לי. מוזר לי לטובה, כן, לא לרעה. יש פה מגני בוץ כאלה. פשוט, וואו, וואו. גלגלים סלג'אמר, נכון? נחמד. וואו, זה כל כך שונה לי. בואו נראה את הבטרי טריי פה, מה עשו? פתיחה אחורית, פתיחה קדמית. בואו ננסה להבין, כן, פותחים את זה אחורה. מניחים את הסוללה, וואו, הם עשו פה ממש המון, חתיכת גובה עשו פה, שנוכלס עם סוללות של 5,000 ויותר, הסוללה נכנסת ובום, ננעלת. וואו, יש פה המון גובה, לפחות 8 סנטימטר, משהו כזה. דיפרנציאל מרכזי, נייס. דריישפט עם מתכת, דריישפט מתכת בטראקס, אז חבר'ה, בעיר ריבו זה פלסטיק, עציריות. בעיר רבע מתכת, פה גם הציריות וגם הדריישפט. תשמעו, מדליק. פשוט מדליק, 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 מדליק. אני נשמע כאילו לא מתלהב, אני פשוט בשוק, כי אני פשוט לא ציפיתי לכל כך הרבה שינויים ברכב אחד של טראקסס. פשוט זה רכב שונה ממה שאני מכיר, נראה שלטובה. התחלנו עם הקליפסים המוזרים של החופה שאני לא מכיר. הכל פה פשוט לא מוכר לי, זה כאילו נראה שהחלקים האלה, תראו פה את תאי הים פה, איזה שונה, הכל סוליד מלא, הכל פשוט הם עשו פה חדש, אין פה חלקים משותפים לאף רכב, זה נראה רכב חדש לגמרי, תראו אותו. שוב, תראו את התחתית של הרכב. איזה מדליק. בכנף אין דברים כאלה. בואו נראה שוב את החופה, יש קייג' פנימי. את הקייג' הפנימי.
אה, נייס, יש פה איזשהו משהו תומך שכנראה נשען פה על התומך כאן, כן, שהיא לא תקבל מייחות, איזה יופי. מעניין איך יהיה הסרבו הזה. אני מאמין שהוא מטל גיר לפי הזרוע, הזרוע פה מטל גיר. כנראה שגם הסרבו מטל גיר. איך הוא נקרא? 2275, זה לא 2075, 2275 זה מטל גיר. חבר'ה, זה סרבו מטל גיר, סרבו כוח מטל גיר. סוף סוף, כל הכבוד לטראקסס. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. זה צעד משמעותי וחשוב. יש פה תומכים לטאוור שוק, שהרכב לא יתקפל. זה אופייני מאוד במכוניות שהשאסי שלהם הוא מתכת. גם זה כמובן זה תומך. היי מגניב, הפגוש קטן וצנוע. שמע, רכב מעניין. ועוד משהו כמובן, הקפיצים פה. אני מת על זה. אני מאוד סניתי את התקופה של ההלבשות של הספייסרים האלה. אני מת על השיטה הזאת. שיטה הכי פשוטה, הכי נכונה. אפשר לכוון בקלות, לא הולכים לאיבוד, לא קופצים. תראו מה עשו פה. בוא תסתכל פה. צלם את זה רגע. כמו ב-X-Max. התומך של הקפיץ למטה עם בורג. אז הם לא הולכים לאיבוד כמו שתמיד קורה בכל המכוניות. זה הם לקחו מה-X-Max את הפטנט הזה. זה סוליד לגמרי, הים. זה למעשה למעלה יש סוג של מכסה כזה, אבל הוא כאילו נהיה יותר חצי סוליד כזה. איזה יופי. בואו נראה את זה לסגור את החופה. בואו נראה את הטריקיות של החופה, בואו נראה. ניקח את זה קדימה. אותו אחורה. הנה, קליק קליק, זה הכל. חבר'ה, וווילי בר לא קיבלנו. צריך לראות איזה ווילי בר מתאים. אני לא בטוח שהווילי בר של האי רב הוא מתאים. אני לא רואה פה בדיוק על בשלו. זה ווילי בר אחר לגמרי. זה ווילי בר אחר לגמרי. לא של השתיים על הארבע, לא של האי רב. צריך לראות איזה ווילי בר מגיע. זה הרכב. אני חושב שיש להם פה קלף מנצח, אני פשוט עדיין בהלם מהשינוי שעשו. כי טראקסס כל מכונית הם עושים שינויים קלים. פה הם פשוט עשו מהפך, מהפך שלם. אנחנו נסיע את הרכב ונראה איך הכלי הזה. אני נראה לי שזה כלי שהולך לתת בראש בתחום המכונית שעד רחוק. אני אהבתי. שוב, רון מרכז תחביב הספורט, תסעני חולון. אשמח שתגיעו לראות את הרכב, את הרכבים האחרים של טראקסס. אני כאן בשבילכם. ביי. טוב, כאן כבר הסלאג' על המדף, אני רוצה להראות את ההבדל בין הסלאג' ל-E-Rivo. הנה E-Rivo. סלאג' שניהם ביחד. בוא נראה שנייה רגע. משהו? רגע, רגע, רגע. יש הבדל. הבנתי. ברוחב, same same. אותו דבר. היא מעט יותר ארוכה. יש לי המון כבוד ל-E-Rivo, אבל הסלאג' זה משהו חדש. טראקסס הביאו לנו כאן משהו חדש לגמרי. זה לא רק העיצוב של החופה, זה כל המכלולים בפנים, הכל שונה, הכל כל כך חדש לי, חדש בכלל. הכל פשוט שונה, זה פשוט דברים חדשים שהם עשו, מכלולים חדשים שהם ייצרו, חלקים בסגנון שונה, מחומרים טיפה שונים, פשוט מדהים. טראקסס נתנו קפיצה אדירה, הם תמיד היו חברה איכותית ומיוחדת, אבל עכשיו פה הם נתנו איזה משהו קצת אחר. אני מאמין שהחבר'ה יאהבו מאוד את המכונית הזאת. אני מאוד אהבתי. מאוד מיוחדת, מאוד מיוחדת גם בעיצוב, אבל אני מוקסם מכל המכלולים בפנים. פשוט מדהים, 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 מדהים. אז יאללה, שיהיה לנו הסעות מענות ומוצלחות.